אנדרי צטרון חוזר עם מידע שימושי לאזרחים הזרים שרוצים לבקר ברומניה. מידע שימושי. במידה ורישיון הנהיגה מושעה, פגום או פג תוקפו, תצטרכו מספר מסמכים. בקשה מוגשת על ידי בעל הרישיון, במקרה של אזרחים רומנים, המסמך המזהה של בעל הרישיון, במקור והעתק, על פיו מקום השבוע ומגוריו ברומניה. במקרה של אזרחים זרים, תעודת תושב, היתר שהייה, תעודת רישום בליווי דרכון, דרכון דיפלומטי או דרכון עבודה. ישנו צורך גם בקבלה על תשלום בגין רישיון נהיגה, וגם ברישיון הנהיגה במידה והרישיון פגום או עבור שינוי השם. במקרה של אובדן או גנבת רישיון הנהיגה, על בעל הרישיון לדווח על כך באמצעות מילוי הבקשה במקום המיועד לכך, כלומר סימון המשבסת המתאימה כמו כן, יש להציג גם אישור שהונפק על ידי יחידה רפואית מורשית במקור, על פיו בעל הרישיון כשיר מבחינה רפואית לנהוג בכלי רכב מהסוג שעבורו הגיש בקשה לרישיון נהיגה. אין צורך להציג אישור רפואי במקרה של בקשה לרישיון חדש, במידה והרישיון הנוכחי נגנב, אבד, נפגם, או במידה ושמו שונה בינתיים. במקרים בהם רישיון הנהיגה נפסל בעקבות עבירה שבגינה אותו אדם זוכה, יש להתייצב עבור קבלת רישיון נהיגה חדש עם המסמכים המפורטים לעיל בליווי פסק דין על זיכוי מעבירה, ואין צורך לעבור מבחן כלשהו. את התשלום ניתן לבצע באינטרנט באמצעות בנקאות מקוונת, בחשבון זהב, וגם בכל דלפק בבנק. עלות רישיון הנהיגה היא 68 ל. אלה הסובלים ממחלות לב וכלי דם או מסוכרת יצטרכו לבדוק אם בעקבות השינויים האחרונים ייתקלו בקשיים בחידוש הרישיון. במידה ואינכם מבקשים רישיון חדש לפני פקיעת תוקף הרישיון הנוכחי, תקבלו העתק של הרישיון שעדיין בתוקף, שישמש אתכם בדיוק לתקופת התוקף שנותרה ברישיון שאבד, נגנב או נפגם. הרישיון החדש ישלח לבעל הרישיון בכתובתו ברומניה שמופיע על גבי הרישיון, או תתקבל לידיו בלשכה המפורטת בטופס הבקשה. במקרה ולא ניתן לזהותו בכתובת המפורטת בבקשה, רישיון הנהיגה יתקבל בלשכה שבאזורה נמצאת הכתובת.